את רואה, יש פה כמה אמהות תימניות? כן, כן. לא רק תימניות, פולטאים גם. הם חטופים אלה. אלה, למשל. לא. כן, יש המון. טוב. יש המון. בעצם עשו לכם ניתוח בעיניים בלי שום סיבה. לא ניתוח, הזריקו בתוך העין. סתם, בלי סיבה. בתוך הקרנית, בלי שום סיבה. כלום. באנו בריאות. תראי איזה כתבה שהם אומרים שהילדים היו חולים. איזה חולים? זה את ואחותך? כן, זה כבר בבית חולים. שתי אחיות תימניות, ופה רשימת המחלות שגרמו למוות. אתם המחלה היחידה. מי שכתב את זה וכל זה, זה גבי גזית. איך הגעתם לזה שזה אתן בתמונה פה? אחותי, זה הייתה אותי, אחותי הגדולה. ואחותי היה לה אותה קיתונת של בית חולים דג'אני. אני אלחץ ותתחיל לספר את הסיפור. אבא שלי והאחים שלו החליטו לנסוע לארץ ישראל, אדמת הקודש כביכול. עכשיו עלינו, המטוס היה צפוף מאוד, מלא ילדים, במיוחד. נחתנו באדמה של עפר, ואנחנו ירדנו מהעפר שפשפנו את העיניים. בעצם תארת שפשפת עיניים מהאבק? כן, אז שפשפנו פשוט את העיניים בצורה כזאת, כי זה הפריע לנו. מהטיסה שנפתחו לב המטוס בשביל לרדת, התחילו לקחת את הילדים. לוקחים אותנו לבית חולים דג'אני ביפו. לקחנו הרבה ילדים, לקחנו ערימות של ילדים. לקחו שמה? ערימות, ילדים, המטוסים נחתו שם, ממש לקחו אותנו ערימה ישר עם מסעיות, לקחו אותנו ממש, עם טרנזיטים, מסעיות, בכל מה שבא, ישר חטפו בצורה כזאת וזרקו כמו שזורקים תפוחי אדמה. ילדים? כן. כשאנחנו הגענו לבית חולים, הם לקחו הכל. לקחו את כל התכשיטים, את כל השיער, את כל מה שיש לנו. תראה מה עשו מאיתנו. לא דיברו עם אף אחד, ההורים לא ידעו שום דבר, ההורים לא ראו, ההורים לא שמעו, הם לא ידעו כלום. הצעקות והסיוטים עד היום מבית חולים דג'אני ביפו. קוויס, מש קוויס. באנגלית היו אומרים, זה בסדר, זה לא בסדר. It's okay, it's not okay. לא ידענו בדיוק מה רוצים מאיתנו, למה אנחנו לא רואים את ההורים, למה אנחנו לא רואים את המשפחה. רק אנחנו הילדים מדברים בינינו, צועקים אחד לשני והם מדברים באותו שפה. והיו הרבה אנשים מבוגרים שבאו לקחת ילדים. כל זוג שבא לוקח ילד שניים. ואנחנו נשארים, וכל פעם הקבוצה נעשית יותר קטנה, ועוד פעם באים, ועוד מביאים. היה מיון. אז חלק מהילדים שאומרים מש קוויס, לקחו אותם למעבדות. זה במקום חולדות, במקום ארנבות, לעשות בהם ניסיונות. אז אחותי הייתה לוקחת אותי ותמיד לופתת אותי עם הרגליים בידיים שלא ייקחו אותי, שנשאר ביחד, שלא יפרידו בינינו. אני ואחותי שהזריקו לנו בתוך הקרנית של העין, יצאנו משם עיוורות. טוב, אנחנו מצלמים. יש הרבה דברים שהיא זוכרת יותר טוב ממני, אני כבר טייסת. אני זוכרת שהיינו במחנה, אז היינו עם דלקות עיניים, נורא חזקות. אז לקחו אותנו לבית חולים. כשהרופא היה בא, הייתי צועקת, אני רוצה את אבא שלי. אני לא רוצה לראות אותך, אני רוצה את אבא שלי. והיינו אבי. את זוכרת את הפרצוף שלו? אני זוכרת את הפרצוף שלו טוב מאוד. אם הוא היה עוד בחיים, אני חושבת שאני הייתי הולכת לגמור עליו. הוא היה מעשן, כל השפם שלו, כתמים של העישון, הייתי נגעלת לראות אותו. מה הוא עשה לכם? זה זריקות הוא דחף לנו. לתוך העיניים? לתוך העיניים. ואנחנו צורחות, אני הייתי צורחת, כי לא לקחו את שתינו ביחד. הייתי תופסת אותה, לא נותנת לה לזוז לידי. היינו לבד, ורק מדברות בתימנית, האחיות מדברות בעברית, אנחנו לא מבינות כלום. תסתכל בתמונה, אנחנו צוחקות? לא צוחקות, אנחנו בוכות. אנחנו בוכות, אני רוצה את אבא שלי. והן מדברות איתנו וצוחקות, אנחנו לא.
אבא שלי התחיל לחפש אותנו. אז ערבי אחד אומר לו, עמי, למה אתה בוכה? הוא אומר לו, לקחו לי את שתי הבנות, איך שירד מהטיירה, לא יודע איפה הם. הוא אומר לו, אני יודע איפה הם. הוא באמת הביא את אבא שלי לשם. איך הוא הביא אותו? אני לא יודעת. פתאום אחותי שומעת את אבא שלי קורא לה, חנה, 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 בערבית חנו. רצה כמה סיבובים עד שהיא שמעה אותו, והיא ענתה לו. אז איפה שהיא ענתה לו, אבא שלי התמקד. אז היא לא יודעת, זה שברה זכוכית, אז זה זרקה אותי החוצה ונזרקה אחריי. אבא שלי והערבי הביאו אותנו בשירותים בית כיסא שהיה בחוץ. אנחנו על הברכיים של אבא יושבים בשקט, לא מדברים, לא מצייצים בכלל. אבא שלי מחבק אותנו, מנשק אותנו ובוכה. יום אחד הערבי אומר לו, אני בודק מתי המשאיות באות, מביאות אספקה לבית חולים, נכניס אותך עם הבנות בפנים ונברח מפה. אז אבא שלי שמח על הערבי למרות שהוא לא הכיר אותו, כי הוא שמח עליהם בתימן. אז באה המשאית, באמת הוא שם אותנו תחת הברזנט, סגר אותנו תחת הספסלים, הבריח אותנו לגורן בגליל המערבי. והרוב בטח לא מצאו את הילדים שלו. לא, יש עוד אבא אחד שאבא שלי לקח אותו איתו והוא מצא את הבן שלו, אבל גם עיוור בעין שמאל. אבל כשלקחו אותנו, אבא שלי לא ידע איפה אנחנו. הוא אומר להם, אני רוצה לראות את הבנות שלי. עד שהוא ראה אותנו, רק אלוהים יודע איזה צעקה הוא נתן על העיניים. הבאתי להם שתי בנות. החזירו לי שתי בנות ועוד שתי עיניים. מה עשו להם? מה עשיתם לבנות? היה אומר בתימנית. היש הפעלתו. היו באים מקופת חולים במחנה לבדוק איפה אנחנו. אבא שלי רק היה שומע שהם שם, תופס אותנו, לוקח אותנו לבית שימוש, בורח. להתחבא איתכם שם. להתחבא איתנו שם עד שהם ילכו. ואם היינו יודעות, הוא היה לרודף אחרינו עם המקל, שאנחנו לא נצא שם. שלא נצא, שלא ייקחו אותנו. לא מספיק, לקחו לכם שתי עיניים. אתם עוד רוצות ללכת שיורידו לכם את העיניים בשניות. לא רוצה, אני לא רוצה, צרח שם. אבל לך על הזמן. זה היה קשה, קשה. מזל אמרה לי, דרך אגב, שזה בית חולים דג'אני, כי הלכת חלוק. מזמן זרקתי, לא ידע. איפה הלך אותו? יצאתם מהבית חולים עם החלוק? כן. כאילו אבא תפס אתכם, לא חיכה. זה חולצה. חולצה. זה חולצה עם השם של הבית חולים. והיה רשום שם דג'אני ביפו. כן. ואז יום אחד ראית בעיתון את התמונה שלכם? כן. שתי אחיות תימניות אחרי ניתוח עיניים שנת 1949. נכון. אחיות מחזיקות אותם כאילו הצילו אותם. רק כשראינו את התמונות שאמרו שתי בנות, שתי אחיות הם ניתוחים בעיניים, אז כבר ראינו את התמונות. ואת זיהית שזה... למה אתם גם בלי שיער פה? מה? למה אתם... עשו לנו קרחות. עשו לכם קרחות? כן. אבל הגזזת גם כן בדרך. ועכשיו שהגיעו לגליל והגיעה השמועה, ברחנו לתל טריף, למחנות, ברסקו. התחילו לבנות שם בית ספר, גנים, כל זה. הכניסו את הגנים קטנים, גדולים, כולם באותו גן. התחילו להחליט שהם צריכים לעשות לנו גזזת. היו באים מהגן, לוקחים אותנו, סוגרים את הטרנזיט, אנחנו צורכים, פותחים מוזיקה, לוקחים אותנו לתל השומר, הצריף הראשון. עכשיו בתל השומר הם לוקחים אותנו אחד-אחד. קושרים את הידיים, אני זוכרת את הקשירות, קושרים פה, קושרים פה, קושרים פה, וקושרים פה, ואת הצוואר והידיים ככה. את לא יכולה לזוז. שום דבר, כלום. ועוד מחזיקים אותך מפה ומחזיקים את הצוואר. מורחים על השיער, על הראש, שעבה רותחת מהגז. בצרחות, עד השמיים זה כמו בגטו. ממש כמו בגטו. היינו רואים את הטרנזיטורית, היינו ממש בסיוט. ממש סיוט. צורכים לפני שאנחנו עולים. באף גוף, באף מקום לא מכיר בזה. לא מכירים בזה בכלל במדינה הזאת. היינו שפני סיונות, במקום חתולים שלא היו. הם למדו בגרמניה, עבדו עליהם, הם עבדו עלינו.
רק הם מקבלים פיצויים מגרמניה, אנחנו פה לא מקבלים פיצוי, כי לא מגיע לנו. כי באנו מתימן, לא באנו מפולניה. היה גם בן אח של אבא שלי. היא ילדה אותו וחיכינו בחו"ל שהיא תהיה שבועיים אחרי הלידה, ואז אנחנו מתחילים לנסוע לארץ. היא הולכת להניק אותו, לקחו אותו כאילו לחדר התינוקות. יום אחד היא מגיעה, אומרים לה מת. היא לא הלכה לבעלה לבכות, היא באה לאבא שלי לבכות. אמרו לי שישראל מת. אבא שלי הלך לבית חולים, הוא רואה אותו בחדר החיות. את הילד? את הילד. ישראל? כן, ישראל. אבא שלי קפץ מהחלון, נכנס מהחלון, לקח אותו וברח. האומץ הזה להיכנס מהחלון, לקחת את הילד מהמיטה, זה כבר אומץ. הוא כבר הבין. הבעיה עם אלה שלא הבינו. למרות שהוא למד בדרך הקשה. אנחנו מתעדים הרבה, אבל באמת דרך הסיפור הזה אני פתאום קולט איזה חוסר אונים מול המערכת הזאת. שלא ככה אתה עושה עם הילדים מה שהם רוצים. האלה אנשי קשר היחידים שחוזרים בסיפורים, אם כבר היו, זה עובדי ניקיון. או הערבים. לא היה להם אף אחד בשום מקום עם כוח. הרוב, אמא שלי ואחותה, היו מילדות אחת השנייה בבית, לא הולכות לבית חולים. סרט, ממש סרט. זה לא נתפס. לא נתפס. זה לא נתפס. לא נתפס כי עדיין לא מכירים בזה כמו שזה. נו, בטח איך אתה רוצה שיכירו אם יפשטו רגל. מה אבא אמר על החטיפות? מה אמא אמרה? הוא כל הזמן בכה, הוא לא רוצה לדבר בכלל. הוא הצטער שהוא בא לארץ. הוא בכה, שאומר שהערבים יותר טוב מיהודים. כי הוא לא רצה שאף אחד לא הציק לילדים שלו, אף אחד לא צבט את הבנות שלו, אף אחד לא הסתכל לכיוון הבת שלו בשביל כבוד לבן אדם. על יום מותו הוא לא עזב אותי, כל הזמן תמך בי, כל הזמן היה קשור אליי, יותר מכל החיים שלי, כנראה על מה שעברתי. אני ואחותי. את מחזקת אותנו וגם אחרים שאת לא מדברת. את נותנת גם תשובות לאנשים. חשוב לאנשים לשמוע שמחפשים את האחים והאחיות, למשל, מה קרה שם. וזה כל הסיפור שלי, זה לעשות סרט. חודד לך חיבוק? תודה רבה. אני רוצה להגיד לך שאני, אחד הילדים שלי היה חולה צוות ילדים, ואמרו לי תלכי הביתה. הילד נשאר ותלכי הביתה. אז הפכתי להם, בעקבות הסיפורים של אמא שלי, הפכתי להם את הבית חולים, אמרתי, אני אשב בספסל בחוץ, אישה יולדת, אני לא אזוז, אני יוצאת מפה עם התינוק. אמרתי, די, הילד הזה, אני לא יוצאת מבית חולים. אם אני לא יוצאת עם הילד, וישבתי עם השקיות שלי וחיכיתי עד ששחררו אותו, ולקחתי אותו מבית חולים. לא שאני מדברת לפני 21 שנה, לא לקחתי צ'אנסים בעקבות הסיפורים של אמא. החוק לפיצוי נפגעי הגזזת תופס בדיוק מה-1 בינואר 1946 עד ה-31 בדצמבר 1960. שזה בול אותה תקופה. בול אותה תקופה שבה נחטפו בעצם 90% מהילדים. זאת אומרת, התופעה שבה הקרינו עשרות אלפי ילדים בקרני רנטגן שגרמו להם לתופעות קשות ביותר, בריאותיות ונפשיות קשות ביותר, בדיוק באותם שנים. זאת אומרת שכבר יש איזושהי חפיפה בהתייחסות, זה היה גם ניתוק מהורים, גם שם דרך אגב אימו על הורים. אתה לא תיתן את הילד להקרין אותו, שעשו לו הקרנות, הילד לא הולך לבית ספר. מי שעשו אותם היו בתי חולים של הדסה, הם אלה שיזמו את זה בשנות ה-20, בשנות ה-30. יש מרכזים נוספים, כמו דוקטור שיבה שהזכרת אותו. זאת אומרת, אותם בתי חולים, אותם שנים, אותם אחיות, אותם רופאים. כמה ספרי מחקר אתה מכיר על תופעת חטיפת ילדי תימן והקרנות של האקס-ריי? זה 10.5 של התעללות וחטיפות בילדים במדינת ישראל, ואין על זה ספרי מחקר, כמעט. אף אחד לא כתב על החטיפות. האקדמיה לא נוגעת בזה. למה אתם לא נוגעים בזה? זה שתי תופעות שהן הכי אכזריות שנעשו פה על אדמת מדינת ישראל, והאקדמיה לא נוגעת בזה. כמובן שהרב עוזי משולם דיבר על ניסויים רפואיים. הבן שלו, חד משמעית שעשו ניסויים רפואיים בילדים, והבן שלו עמי אומר כמוהו, הוא טוען שמדובר בחומר נפץ גדול מדי בשביל להתעסק בו. שמעת משהו מטורף כזה בחיים שלך?
אז תחשוב מה זה אומר, שאתה יכול לעשות לילד משהו כזה, כמו לשפוך לו שעווה חמה על הראש, לתלוש לו את כל השיער, או לדקור אותו עם מזרקים בה. תחשוב, זה היה בשבילם כלום, אתה ראית גם את האחיות שם, מחזיקות אותם, צוחקות, שמחות, מה זה היה בשבילם? זו תפיסה שאני אפילו לא מסוגל לדמיין אותה. אבל אם התפיסה הזאת אפשרה להם לעשות את הדברים האלה, אז אני לא אתפלל לגבי שום דבר אחר. מישהו שמטפל במחלת פוליו והמעבדה שלו ממוקמת במרתף של אחד מהבתי חולים שיש עליו הכי הרבה תלונות על חטיפות. ואולי זה גם הסיבה שהמדינה לא רוצה לגעת בזה עד כדי כך. אני מעדכן פה עוד עדות. יש לי זמן השטויות שלכם. נו, אני צריך את השנייה. אבל אני, אתה יודע, אמרתי לכם מה שיש לי להגיד. כן, זהו. כן.